פרק כ"א. ויעמוד שטן על ישראל, ויסת את דוד למנות את ישראל. ויאמר דוד אל יואב ואל שרי העם, לכו ספרו את ישראל, מבאר שבע ועד דן, והביאו אלי, ואדעה את מספרם. ויאמר יואב, יוסף אדוני על עמו כהם מאה פעמים, הלא אדוני המלך, כולם לאדוני לעבדים, למה יבקש זאת אדוני, למה יהיה לאשמה לישראל? ודבר המלך חזק על יואב, ויצא יואב ויתהלך בכל ישראל, ויבוא ירושלים. וייתן יואב את מספר מפקד העם אל דוד, ויהי כל ישראל 1,000,000 ו-100,000 איש שולף חרב, ויהודה 470,000 איש שולף חרב. ולוי ובנימין לא פקד בתוכם, כי נתעב דבר המלך את יואב. וירע בעיני האלוהים על הדבר הזה, ויח את ישראל. ויאמר דוד אל האלוהים, חטאתי מאוד אשר עשיתי את הדבר הזה, ועתה העבר נא את עוון עבדך, כי נשכלתי מאוד. וידבר אדוני אל גד, חוזה דוד לאמור, לך ודיברת אל דוד לאמור, כה אמר אדוני, שלוש אני נוטה עליך, בחר לך אחת מהנה ואעשה לך. ויבוא גד אל דוד, ויאמר לו, כה אמר אדוני, קבל לך, אם שלוש שנים רעב, ואם שלושה חודשים נספה מפני צריך, וחרב אויביך למסגת, ואם שלושת ימים חרב אדוני ודבר בארץ, ומלאך אדוני משחית בכל גבול ישראל, ועתה ראה מה אשיב את שולחי דבר. ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד, אפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמיו מאוד, וביד אדם על אפול. וייתן אדוני דבר בישראל, וייפול מישראל 70,000 איש. וישלח האלוהים מלאך לירושלים להשחיתה, וכהשחית ראה אדוני וינחם על הרעה, ויאמר למלאך המשחית רב, רב, עתה הרף ידיך, ומלאך אדוני עומד עם גורן אורנן היבוסי. ויישא דוד את עיניו, וירא את מלאך אדוני עומד בין הארץ ובין השמיים, וחרבו שלופה בידו, נטויה על ירושלים, ויפול דוד והזקנים מכוסים בשקים על פניהם. ויאמר דוד אל האלוהים, הלא אני אמרתי למנות בעם, ואני הוא אשר חטאתי, והרע הרעותי, ואלה הצאן מה עשו, אדוני אלוהי, תהינה ידך בי, ובבית אבי, ובעמך, לא למגפה. ומלאך אדוני אמר אל גד לאמור לדוד, כי יעלה דוד להקים מזבח לאדוני בגורן אורנן היבוסי. ויעל דוד בדבר גד אשר דיבר בשם אדוני. וישוב אורנן ויר את המלאך וארבעת בניו עמו מתחבאים ואורנן דש חיתים. ויבוא דוד עד אורנן, ויבט אורנן, ויר את דוד, ויצא מן הגורן, וישתחו לדוד אפיים ארצה. ויאמר דוד אל אורנן,
תנה לי מקום הגורן, ואבנה בו מזבח לאדוני. בכסף מלא תנהו לי, ותעצר המגפה מעל העם. ויאמר אורנן אל דוד, קח לך, ויעש אדוני המלך הטוב בעיניו. ראה, נתתי הבקר לעולות, והמוריגים לעצים, והחיטים למנחה, הכל נתתי. ויאמר המלך דוד לאורנן, לא, כי קנו אקנה בכסף מלא, כי לא אשא אשר לך לאדוני, והעלות עולה חינם. וייתן דוד לאורנן במקום שקלי זהב, משקל 600. וייבן שם דוד מזבח לאדוני, ויעל עולות ושלמים, ויקרא אל אדוני, ויענהו באש מן השמיים, על מזבח העולה. ויאמר אדוני למלאך, וישב חרבו אל נדנה. בעת ההיא, בראות דוד כי ענהו אדוני בגורן אורנן היבוסי, ויזבח שם, ומשכן אדוני אשר עשה משה במדבר, ומזבח העולה בעת ההיא, בבמה בגבעון. ולא יכול דוד ללכת לפניו לדרוש אלוהים, כי נבעט מפני חרב מלאך אדוני.